עזרנו שמעוד לא יעשה שמה ועסקה התעכבנו הבוקר ישיר קו עם מספיקים ברוך השם כל בסדר. טוב, אתם רואים, אנחנו בעמוד ג' למטה, רואים? וזה מבחינת שמש. עכשיו, מי שהיה בשיעור בלילה צריך לקפוץ, לנטר עד הגג, להידבק לגג, להדביק את המצח לגג משמחה. למה? זה כושר בדיוק את כל השיעור של הלילה בשיעור של עכשיו, נכון? מה דיברנו בלילה? נעשה סיכום. שיש בחינת יום ויש בחינת לילה. בחינת יום הוא בחינת שמש, בחינת אור, בחינת שפע, בחינת נתינה, בחינת חוכמה, בחינת משפיע, בחינת עושר, בחינה שנקראת מוכין דה גדלות. נו, דנילוביץ', היית איתנו בלילה. יש בחינת לילה, נכון? מה זה בחינת לילה? חושך, אפלה, צייה, צלמוות, מוכין דקטנות. אז יש בחינת שמש ובחינת ירח, בחינת משפיע, בחינת נשפע, בחינת מוכין דגדות, מוכין דקטנות, בחינת ודאי ובחינת ספק, חזק וברוך. אתם זוכרים? זה כל המהלך של הערב, כל השעה של אתמול, שעה יפי יפייה. נכון? מרסי ברישיס. אני חייב תראו את זה בפנים. עמוד ג' למטה. וזה בחינת שמש! הנה מדרגת יעקב, שיסתכל באחית הלקות, נקרא גם כן שמש. נקרא מוכין דגדלות. זה שם מוחמנו הקדושי בראשית הרבה, פשוט שם הוא יעשה פני השמש והירח. מה יעקב? מי גילה לו? יש מי שמש. אומרים רבותינו, מוסד עמוק, ככה שמעתי מאבא עליו השלום. הרבה שנים אמר לנו ככה שלנו חברותה, ככה אמר לי. היה הסכם, כמו הסכם סודי בין קודשי הבריחו ויעקב אבינו. הקדוש ברוך הוא אמר ליעקב, אתה נקרא שמש. אבל אף אחד בעולם לא ידע על זה. השם יתברך ודאי. בעל הבית, ויעקב אבינו. פתאום בא יוסף מבין, השמש, שמש. יעקב עושה רגע, זה הסוד מקצועה שלי עם הקדוש ברוך הוא, הוא אומר שמי שמש. מי יגיד לך שמי שמש? אתה יודע, כאלה דברים נסתרים. כנראה זה אמת. לכן הוא כלפי חוץ, כאילו גר בו. אבל באמת, יושבים ומתאים ומצפה מתי יבוא זה. למה? כי השכל הוא מאיר לו בכל דרך אב כמו השמש. כי מי שמרגיע את עצמו יזכה באחרית הלקות שיש בכל דבר, אז זה מאיר לו במוחו תמיד הרע נורא ונפלא כשמש בצהריים מנוע מריבו זיו שכינת וזו יתברך. כאן חייבים לתפוס את הנקודה הזאת. מי שתפס, כאן העולם. מי שלא תפס, פספס. לא משתלם בפספס. תראו, אומר לכם משהו. חיים מלא רצף של ניסיונות. הניסיון גדול הוא כל ניסיונות. הניסיון שהכי חזק בחיים, אצל כל בני אדם, שבעל דבר עושה הכל להפיל אותם, ממוכין דגדלות למוכין דקטנות. אדם ממוכין דגדלות, זה כביש רחב ידיים. זה כמו תגיד, מה ההבדל בין כביש 8 נתיבים לכביש 2 נתיבים? מה ההבדל? מה ההבדל בין יום ללילה? מה ההבדל בין נסיעה של 200 כמש, 180, 140? כביש משוחרר, נתיב משוחרר, רגל משוחררת, נסיעה ל-20. נו באמת, שאלה גדולה. זה לא שאלה, התשובה בתוכה. ומצד שני, גם אפילו צדיקים גדולים, אין מצב שאין קצת לפעמים נפילה מהגדלות לקטנות. לכן, העבודה שלנו, בני תורה, תמיד נשאר במוחין דגדלות, ואיך זה? בכל רגע לקשור עצמנו, לצדיק בעל מוחין דגדלות. יכול להיות שאנחנו כל הזמן בגדלות, אבל פתאום הגדלות זה מקורה שקטנות. תפוס רגע צדיק עכשיו במחשבה, שהוא כרגע תפוס בגדלות, תקשר בו וקדימה, תהליך חזרה לגל. לעשות את הכל שלא ליפול אף פעם לקטנות. אדם שנמצא במוחין דגדלות, כלום לא מצמצם אותו. יש לו מקום להכין הכל. צרת הצרות של הדור שלנו, זה המוחין דקטנות. כל דבר פוגע בהם, כל דבר מעליב אותם, כל דבר זה, כל דבר. לפעמים חרדות, קשקשים, אין להם שום לחלוכית של הבנה והשגה, כלום. כלום, טיפה של השגה אין להם לא בתורה, לא בקדושה, לא ברשע, כלום, סתם קשקשים. הם לא מבינים מה זה מתיקות, נעימות, הריבוש של השראת שכינה. אבל מישהו רגע יסתכל בשכל שהוא כל דבר, מה זה בשכל? בחיות האלוקית שבכל דבר, מתחבר לאור האלוקי,
הוא נהיה עוצמה של שמחה, הוא נהיה פצצת תאורה, הוא נהיה מציאות של עוצמה שאי אפשר לצמצם אותו. לא יודע, מי ששירת בצבא ביחידות מסוימות, אם הוא הולך למשהו לאיבוד בשטח, שולחים פצצת תאורה לאוויר. ראיתם את זה פעם? שולחים פצצת תאורה לאוויר, מ-50 קילומטר מסביב, רואים את הפצצת תאורה הזאת. תשמע, כאילו זרחה השמש באמצע הלילה, זה לא... כוח של 2 מיליון נרות. זה פצצת תאורה, 2 מיליון נרות. שמעתם? עוצמה גדולה מאוד. למה? ככה. זה בדיוק כמו שקורה במוח של האדם. אפשר רגיל להסתכל בשכל של כל דבר, בשכל זה כמובן ההיגיון האלוקי. היגיון האלוקי שבא מתוקף הנשמה, אז זה כוח גדול מאוד. לכן אסור ליפול לחולשה. יש את כל הניסיונות ליפול לחולשה, ואל תאפשר לניסיונות להפיל אותך. תמיד לראות, תמיד רחב ידיים. אף פעם לא ליפול. פתאום אתה רואה שיש איזה מחלוקת, איזה משהו בבית, שתוק, תמיד את הפה סבון. ככה להפרסק, תחוף אותו בפנים. אל תאפשר לשיניים להגיד. לא משנה מה תעשה, שום דבר. תהיה תמיד שמח, מבסוט. שלא יחשוב שאתה לא עגל למשעול. אף פעם לא ליפול. אף פעם. היינו דרך ואורח הצדיקים. זה מבחינה באורח הצדיקים כאורנוגה, הולך באורח נכון היום, היינו דרך באורח הצדיקים וכאורנוגה. שוארת השמש, מילהם בקביעות, דבר גדולה כאמצע היום. שמעתם? כמו בזה, זה רק 2 מיליון אורות. להם במדרש. תרשו בפסוק זה שהאור הזה הוא אור גנוז שתהיה בראשית. גנז מהרשעים. למה? אור שברא הקדוש ברוך ששתהיה בראשית. אדם היה צופו מביט בו מסוף העולם ועד סופו. אבל ראה הקדוש ברוך הוא שעתיד הרשעים לעמוד. מה עשה? על עמד הוא גנזו. פיכן גנזו? בתורה גנזו, לכן קרא האור הגנוז. מה זה גנוז? סתים וגלי, שנעלם ונגלה. ניסתם ונעלם ממי שלא ראוי, ונגלה למי שראוי. אם יהודי מקדש את עצמו, מקדש את העיניים והברית קודש, ולא עושה שום שטות ושום טעות, מתאר את ליבו, ומתאמץ בכל מודו למען שמו באהבה, אז הוא זוכר, יהודי הזה לאט לאט, שנגלה לפניו האור הזה. נקרא לחפצים. לרוצים, לחפצים באמת, יודעים שמו, זהו, זה מה שצריך. כי מי שמסתכל על החיות האלוקית, האלוקות המחיה מהוות כל הדבר, מי שמסתכל על החיות, מה זה החיות? זה נקרא היגיון האלוקי. בשכל האלוקי. יש היגיון נפשי, ויש היגיון אלוקי. אני נראה לי כבד להסביר את זה עכשיו. המוחות ככה נראה לי. אם היה לכם איזה סטייק, הייתי מעביר לכם איזה סטייק, אחרי זה אנטריקוט, אפשר להסביר את זה, צריך לחפות את הדעת. אבל תדעו שקיים דבר כזה. יש היגיון אלוקי ויש היגיון נפשי. זה בא מהנפש האלוקית וזה בא מהנפש הבהמית, אלא הנפש השכלית שבבהמית, בסדר? זה בגדול כאילו. אז הוא מדבר על ההיגיון האלוקי. מאיר לו, אז כמי שמסתכל על החיות האלוקות ומחיה ומעבד כל דבר, לא מאיר תמיד כשמש בצהריים. זה ממש השור של המוחין דגדלות. העניין של, אמרתי לכם אתמול בשיעור, אמרתי לחברים, הגדרה של מוחין דגדלות, על פי מטיבת הדרכיה, זה כל שמאורעות בני האדם לא מצמצמות אותו כולה בעיקר. אמרו ככה, אמרו ככה, אמרו ככה, אה, אכפת לי. ממש לא בעיה, לא קשור אליי. פתאום קמים עליו, מדברים עליו, ולכלכו עליו, לא קשור אליי. אתמול היה כאן אחד, היה לו הרבה קושיות. בדיוק, בדיוק הנקודה הזאת, אבל בדיוק סיימנו את השיעור, הלכו כולם אבל לכאן. אז ראיתי שזו התרופה שלו. אז אני אמרתי לו, אמרתי לו, תתן גם מכה לקיר. אז הוא נתן מכה לקיר, אמרתי, קיר ענה לך? לא. אמרתי, זה הוא ככה בדיוק. אדם בעל מוחין לגדלות, כמה שתתקה בו, תבזה אותו, תשפיל אותו. אתה כמו נתת מכה לקיר, בכלל ענה לך.
לא עונה, לא מתקרב, לא דומה, שום דבר. נקי וטהור, נקי חפיים ובא לבב. ותחליט את הערה. כולו כלי קודש, לא רשום עניין. יש לו מטר אחת, קוראים לו יוד, כבב, כה. זה מה שיש לו מול העיניים. אבל שלום, אני נרדף הרבה מסכן. אז כל מיני מצב שאני נרדף, היינו יש לי לומדים חברותה. אז הוא אמר לי, אתה יודע, בני, עד שהם מתעסקים איתנו, אנחנו נתקדם עוד כמה חלקים בתורה, אנחנו נכתוב עוד כמה חיבורים, עוד כמה זה. התפיסה שלו הייתה מאוד בריאה. זה נקרא היגיון האלוקי. הוא לא מאפשר לאף אחד להפיל אותו, הוא לא מאפשר לאף אחד לצמצם אותו. זה קל מאוד להיכנס לסרט של המחלוקת, לענות להם, להשיב להם. זה השטות, זה שיבוש. אתה לא ממשיך. הגמרא אומרת, שבקי לרבי, עד אם נפשי נפל. אתה רואה שיקור. בוא נראה ככה כמו זה, בוא עלי, ככה כמו נורח עליך. אתה לא צריך לתת לו דחיפה אפילו. אתה יודע, זו דחיפה קטנה, בשתי אצבעות תפיל אותו. אבל לא צריך. עזוב אותו, תן לי לאחוד 30 מטר, יקרוס לבד, לפני הרמזור הוא ייפול. זה בכלל קשור, ייפול לא על ידינו. הוא ייפול לבד, בידך לא תהיה בו. לא צריך להתאפס על הרביה. זה בדיוק מה שקורה כאן. אצל הצדיק, יש לו מוחד יגדלות, אז הוא לא מסתמצם מכלום. הוא תמיד נמצא במקומות נפלאים מאוד. כי מי שמסתכל על החיות האלוקות ממך היה מעבר כל דבר, לא מאיר תמיד כשמש בצהריים. אתם עוקבים אחריי. תעקבו בפנים, תראו. עמוד ד' באמצע. וזהו בעצמו האור של ששתיים בראשית. הבנתם? זה הסוד שמוחד לגדלות. זה הסוד של אור הגנוז. לא ליפול מהקומה שלך אף פעם על אף אחד. ואם בדיוק התנסית בניסיון כזה או אחר, פעם הניסיון שמישהו קרוב יפזה אותך פעם, מישהו ברמזור תנפה עליך, עסוק לך, אידיוט, בסדר, אידיוט, קטן או גדול, ברוך השם. פעם, זה חלק מהחיים. פעם בא לך מישהו קרוב, פעם רוח, מה נעשה? אתה צריך לדאוג להשתדל לא לעשות טעויות. תמיד יש את הקנאים, מה נעשה? יש שלט שלו, אז אומרים, ימותו הקנאים, בסדר, מה נעשה? ימותו יחיו רק שיהיו מבסוטים. מה נעשה? אין תקנה, אי אפשר לספק את כל העולם. אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו, שמה? לא ליפול מאף אחד. אף אחד לא יכול להפיל אותנו. זה הסיסמה. זה הסיסמה, אי אפשר להפיל בין תורה. מי שבין תורה באמת, לא נופל מאף אחד. אנשים כאלו גם אף פעם לא נופלים בעץ הרע. הם טהורים תמיד. זה אחד מכללי היסוד שהביא רבנו הרי למערכו. לזכות לחוכמת אמת. להיותו טהור בכל עת. טהור לאו דווקא מטומאה. פשיטה מטומאה. לא מידות רעות, מנפילות, מיצרים, מה זה. תמיד להיות נקי, תמיד, תמיד. תראו מה קרה אצל משה אהרון ומרים. בדיוק היו צריכים מקווה, נגלה עליהם בדיוק באיזה מצב. תמיד צריך להיות נקי את האור. שאף פעם לא יימנע אור של השם יתברך. תמיד, תמיד. וזהו בעצמו של ששתיים בראשית. וזה בחינת חית, היינו מדרגת יעקב שיסתכל בסכר של כל דבר. ויהיו לי כשם שנקרא גם כן החית. מה זה חית? לשון? עזרו לי לשון, חיות, כי חוכמה והשכל הוא החיות של כל דבר, זה המנוע. החיות זה השמחה, השמחה הפנימית, החשק, המתיקות. המוח זוכר טעמים. למשל, אדם היה רעב. הביאו לו לאכול משהו לא טעים. אבל נפש רעבה כמו מתוק. מה הוא זוכר עכשיו? בגלל שהיה רעב, אז זה טעים לו. אז הוא זוכר שזה מאוד טעים. המוח זוכר מצבים של טעמים. פעם בשורת המאכל הזה, זה משהו טוב. מי שלא יודע לך גיבל, מה זה גיבל? זה סילו, חטא. למה זה סוחר את זה, זה טעים. וזוכר שזה אצילו, זה לא טעים. נו, למה? אתם מה יפים?
נו, אתם לא עונים לי בכלל תשובות. כי זה אכל שהיה רעב, נכון? אז המוח זוכר את הטעם שהוא היה רעב. נפש רב, הכל מאוד מתוק. אבל זה, הגישו לו את הסלט הזה שהוא סבב, מבסוט. אחרי שיש שם טריקות, הגידו לו איזה ביסקוויט ותמה, הגיד לך, אחד רעב, מסכן לאכל כל היום, ואתה מקפל את החבילה. למה זה? זה משנה, הבנתם. אז מה, הטעים הזה, הרגשה של הטעים? מה זה? זה החיות שלו. זה הנשמה שלו, זה המנוע שלו. ככה כל דבר יש לו את המנוע שלו. החיות האלוקית שלו. החיות האלוקית זה המתיקות שלו. זה המנוע שמקיים אותו. כי החוכמה והשיח הוא לחיות של כל דבר. יש טעם טעים של סטייק, יש טעם טעים של אוכל. ויש טעם טעים של איזה תענוג, נגיד, של איזה ענה. למשל, אדם היה מסכן דחוק, פתאום משם שלח לו איזה ברכה גדולה, זה רווח גדול. זה גם תענוג מסוים. אבל יש תענוג שאדם זכה ללמוד איזה מאמר בעומק, והבין את העומק שלו. זה תענוג אחר. זה תענוג יותר מכל התענוגות. התענוג של מהלך, המתיקות של מהלך, זה הרבה יותר מכסף, מאוכל, מאישה, מכל מציאות אחרת. למה? זה שכל. שכל זה אור אלוקי. כמו שכתוב, מיכאל, כמו שכתוב, מחורמה תחיית בעליה. כי באמת כמו שאדם חי, וכן חיות כל הבריאה נמשך רק מהרעת האינסוף ברוך הוא. כמו חיי ומהווה את הכל. כמו שכתוב, אדם חי את כולם. וכן נקראת גם כמדרגה זוכית. ומזור הקדוש ברוך הוא חסר שמי, כל הבריאה היא כולה אור מהרעת האינסוף ברוך הוא בסוד. עוד תאור כסלמה, ומשיחיות שיהיה חוכמה, תאורך האור, נעשה אוויר, תאור יוד. זו החיות שמחיית כל הבריאה, שכל אחד נשמע אוויר, האוויר זה אור יוד, שהוא, זה שהוא סוד החוכמה, ידושל עם הוויה, יתחבר עם האור, כי נקרא חטא, שהוא החיים, הם יחיים את הכל. חוכמה נקראת חיית, אני קודם את זה כשתה עכשיו הספירות נתת לילה, אחר חיית ספירות הוא עזד החוכמה. אם תיקחו ספירת המלכות, אחד, מעליה יסוד, שתיים, מעליה עוד שלוש, מעליה נצח, ארבע, מעליה תפארת, חמש, מעליה גבורה, שש, מעליה חסד, שבע, דעת, בינה, חוכמה, אז אולי בלי דעת, הוא נכלל, אם זה כתר, מתת הלילה, אחרי ספירות, אז חסד זה שבע, בינה שמונה, ואז חוכמה וכתר, עושה ככה בסדר, וכה, ואף על פי אמורות אבין, ועל פי האמור, תבין גם כיסוד נפלא, מה שכתוב, ימותו ולא בחוכמה. שבירת הכלים לא יהיה בחוכמה. זאת אומרת, זה גילו את נדבר ממש, זה עמוק כמו זה. זה נסחיים. הכל אמרו חכם אל הקדושים יעקב לא מת, כי נכלה גם רבו ידבר, אבל זה שוכם, אתה רק חי וקיים. טוב, אז מה הבנו? שמי שרוצה ישועה גדולה, ומי שרוצה להיות תמיד שמח ומצליח, ומי שרוצה שקדוש ברוך הוא יברך אותו ויעיר לו כל דרך, מה הוא צריך לעשות? חזק ברוך בשמעון, כל הכבוד. להיות תמיד מוכין די גדלות. מחר נמשיך, מחמת שור השכל גדול מאוד. יפה מאוד, ראיתם? כל הכבוד, כל יום קצת. ברוך אדמה אל העולם, אמן ואמן, נתברך שמו של מלך ומחי המלכים. קדוש ברוך הוא שראש ומחוד נברך כל בעלי הברכה השנתית שהפצת המעיינות. זכו לשפע וישע, בריאות ושמחה, נחת ושלווה. ויקיים בנו ובנו ביתה לשם המלוכה, נזכה לגאולה שלמה ורחמים. מקורו ממש וכן ירצה מנאמר אמן.